הנושאים האלה של פרסום וכניסה לפרטיות, הם נושאים מאוד רגישים, יכולים לבנות עולם, יכולים להחריב עולם. אנחנו בדור שהדבר הזה הולך ומתפתח יותר, היכולת להיכנס לפרטיות של אנשים רק הולך ומשתכלל יותר. אנחנו יודעים היום את זה, יש דברים שמחר נדע, ולכל הדברים האלה יש הלכות, וצריך אדם להקשיב, לדעת את הכלל העיקרי, ואהבת לך כמוך, זה נאמר, בין אם אתה לוקח מטאטא של בן אדם, או בין אם אתה לוקח מידע של בן אדם. לא תגזול במידע יותר חשוב. חדירה לפרטיות במידע הרבה יותר חשובה. יהי רצון שנזכה לקיים מצוות ואהבת לך כמוך כדבעי, אמן ואמן.